לפנינו. משימות, חידות, שאלונים, בלגן שלם הולך להיות כל היום. חג עצמאות, זה חג מאוד נחמד, חג עצמאות, לא יודע, אני מת מעייפות, כי בעיקר גם אתמול רדפתי אחרי מצנחים כל הלילה, רק שלא היו זיקוקים, אז לא מצאתי אף מצנח, זה היה טיפה מוזר, אבל מסורת של 50 שנה, זה מסורת של 50 שנה, רודפים אחרי מצנחים. אתם יודעים, יום עצמאות זה החג שבו הקיבוצניק מבין שזמרת קיבוצית בת 57 שמזייפת עם חולצת תחרה כזאת, היא חמודה עם פה רקמה, זה עדיף בגדול על אייל גולן. כי אתה שנים, יום עצמאות בקיבוץ, קצת עמוד נוח, קצת עמוד דום, רגוע, קצת סטייקים, קצת תקווה, הכל סבבה, ואז אתה הולך לעיר. ופעם ראשונה אתה מגיע לכיכר רבין ביום העצמאות. וגשם של קונפטי ופטישים ובלגן, ואתה לא מוצא את עצמך, ואייל גולן. עדיף זאת שיושבת ומזייפת על הקש מאייל גולן. אני אומר לכם, עדיף בגדול. היום שלנו הולך להתחלק לשתיים. יש לנו את השידור הראשון פה עכשיו, שהוא יהיה בערך כשעה, ואתם תקבלו בו משימות. את המשימות האלה אתם תצטרכו לעשות, תכף נרחיב לכם עליהם. בשעה 5 אנחנו נחזור לשידור ולשלב השאלות, שלב החידון. בשלב החידון יהיו 18 שאלות, עליהם יהיה לכם 3 דקות לענות. שקלול המשימות והשאלון ייתן לנו תוצאות סופיות עם פרסים יקרי ערך. אני מזמין אתכם הצופים, לשלוח לי וואטסאפ. תכף הטלפון שלי יופיע על המסע, טכנולוגיה, גליל עליון, יפה מאוד. הטלפון שלי פה מופיע על המסך 050-227-6836. אתם מוזמנים לשלוח לי וואטסאפים, שירים, חמשירים, דשים, הערות, מתכונים למנגל, מה שאתם רוצים ומה שאתם לא רוצים, אנחנו נקריא אותם בזמן השידור ונדבר עליהם בשמחה. יפה, ואנחנו עוברים לנציגי הקיבוצים. קונטרול, בוא נקבל אותם רגע על המסך. יש לנו פה את נציגי הקיבוצים שהולכים להשתתף בחידון. לא כל הקיבוצים, יפה, אז מה יש לנו כאן? שלום קיבוצים, מה שלומכם? אהלן, אהלן. יש לנו פה את גדות, שני סעד, שלום. גונן, מאיה, מה נשמע? יפה, דש לגיא, על הכיפק. אסף חסד מדן, אתה איתנו? אסף, מה העניינים? מצוין, גם דש להורים. חולטה, סניר איתנו? יש לנו את סניר, מצוין. איילת השחר, יפתח, כפר בלום, שמיר, כפר סולד, מחניים, מלכיה, שדה נחמיה איתנו? איפה שדה נחמיה? יפה, אהלן, אחי. מעיין ברוך? מסגבם, דיקלט, איתנו? אהלן, אהלן, נאות מרדכי, ולקינוח הקיבוץ הדרומי של עמיעד. אהלן, איפה עמיעד? יש עמיעד, שלום. אוקיי, מצוין. כמובן שאת החידון יותר מאוחר ישפטו צוות שופטים בכיר שנבחרו בקפידה, צוות שופטים קשוח מאוד, אתם תכירו אותם בחמש, ואנחנו נדבר איתם, והם יהיו איתנו במהלך כל השידור. הצוות יכלול איש חדש במועצה, עבר אלינו לא מזמן, בחור נחמד בשם גיורא זלץ. הצוות יכלול את פושקו הגדול, הצלם הדגול, פושקו, ואת שני בונה, שהיא באמת די חדשה בגליל, מקדרים, תכירו אותה היום, מורה דרך נפלאה, ויהיה ממש כיף. יש לנו עוד הפתעה קטנה בשבילכם בשידור היום. מה אתם חושבים, שרק משימות, רק בלגן, רק לרוץ ורק עניינים? לא. סידרנו לכם גם מתכון מנגל לפנים, ולידו כמובן שנעשה גם משהו לשתות כי חייבים. בואו רגע נעבור למנגל החוצה, נראה. אתם רואים? הלאה נפתח, מה נשמע? על הכיפק. מצוין, חבר'ה מכפר בלום פה גם סידרו לנו מנגל, אתם רואים איזה יופי, שולחן. והגענו לרגע החשוב שבו אנחנו נדבר על המשימות. נציגי הקיבוצים, קחו לכם דף, קחו לכם עט ותכתבו. את המשימות האלה יהיה לכם 6 שעות, 6, אני צודק, 6? כן, 6 שעות להכין, עד 4, עד 5, המשימות יהיו חייבות להיות מוכנות ולהגיע אלינו מנציגי הקיבוצים.
משימה מספר 1. שחזור תמונת הרצל על המרפסת. צלמו את הרצל משקיף מהמרפסת, כמו לפני, אתם יודעים, אוקיי? תמונה, שחזור תמונת הרצל על המרפסת. משימה מספר 2. הדגל שלי. הכינו דגל ישראל באופן מקורי, מה שבא לכם, מאנשים, מאומנות, מיצירה, מה שבא לכם. תכינו דגל ישראל באופן מקורי. משימה מספר 3. כי יצק תמיד נופל וקם. צלמו את יצק עם אקורדיון. הוא צריך להיות מחופש יצק, אם הוא ידבר יצק זה בכלל טוב. יצק, הלאה. משימה מספר 4, פינת המנגל. צלמו את המנגל הכי מיוחד, הכי מגוון והכי מרשים. שיהיה מקורי והכי חשוב שיהיה טעים. צלמו ותשלחו לנו כמובן בתמונה אחת. המשימה החמישית, זה הולך להיות מעניין נראה לי, התקווה, ההמנון הלאומי, כן? כתבו בית נוסף, חדש ומקורי להמנון, הוא יכול להיות גם על זמננו ועל הזמנים שאנחנו עוברים עכשיו, זה יכול להיות על הכיף כיפק. גליל עליון אימפריה, זוהי משימה מספר 6, גליל עליון אימפריה. עצבו את דגל הגליל העליון כמו שאתם רואים את הגליל העליון. תעצבו משהו שהוא מספר לכם את הסיפור של הגליל העליון, רמז לא בתי קומות. חזרה לגבולות 67. צרו מפת ישראל אנושית, אוקיי? יפה. מסיבה מספר 8, כחול לבן זה הצבע שלי. שלחו תמונה הכי כחול לבן שיש לכם, לבוש, איפור, רקע, תמונה. ועוד, משימה מספר 9, משהו ישן וטוב. צלמו הכי הרבה חפצים ישנים, נוסטלגיים ותוצרת הארץ שיש לכם בתמונה אחת. והמשימה האחרונה, משימה מספר 10, המוח היהודי ממציא לנו פטנטים. צלמו כמה שיותר המצאות ישראליות. ולפני שנעבור להפתעה רצינית מאוד שסידרנו לכם, אני רוצה לברך את המועצה האזורית גליל עליון כחלוצה בתחום והראשונה שהבינה מי באמת במשק חשוב ומי פחות, ונתנו לאנשי האלכוהול עובד חיוני בתפקיד. אנשי האלכוהול היו צריכים לקבל עובד חיוני בתפקיד ביום שידעו בכלל שיש קורונה בסין. מה, לא הבנתם? שאלכוג'ל לא עוזר לכם? לא הבנתם שאלכוהול עוזר לכם? אז במועצה הבינו, כל הכבוד, העובדים החיוניים מהאלכוהול. ועכשיו אני רוצה להציג לכם ולהעביר אתכם בשידור ישיר ללהקה הכי חמה בצפון, שתנעים את זמננו ותיתן לנו בראש ככה להעיר אותנו בבוקר. גבירותיי ורבותיי, אנחנו עוברים לרוחות הצפון! שלוש, שתיים. אתם תחזרו אלינו אחרי זה. והם מתחילים לגן. הנה זה בא, הנה זה בא.
בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. אין לדעת מה עוד ילד היום הזה, אין לדעת איך ייגמר המחזה, יש לדעת איך ללמוד מטעויות, על הדעת עוד עולות אפשרויות. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. בוקר טוב, חג שמח לכל הצופים והצופות בגליל העליון. אנחנו רוחות הצפון, מקווה שאתם נהנים, בוקר טוב לכם.
שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. שומר עברי על סוס לבן בלילה שחור, בשפת הכנרת טרומפלדור היה גיבור. תל אביב הקטנה, חולות אדומים, יאליק אחד, שני עצי שקמים, אנשים יפים, מלאים חלומות. ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, כי לנו, לנו, לנו ארץ זאת. כאן, איפה שאתה רואה את הדשא, היו פעם רק יתושים וביצות. אמרו שפעם היה כאן חלום נהדר, אבל כשבאתי לראות לא מצאתי שום דבר. יכול להיות שזה נגמר, יכול להיות שזה נגמר. פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. בלמה פינג'ן, קפה שחור וכוכבים, אנגלים מחתרת וילקוט הכזבים, שפה מובלורי, קפי על צוואר, ירון צהבי, אלתרמן תמר, בחורות יפות, נכנסי צרים. והיה להם בשביל מה לקום בבוקר, כן, כי לנו, לנו, לנו ארץ זו. כאן, איפה שאתה רואה את הדשא, היו פעם רק יתושים וביצות. אמרו שפעם היה כאן חלום נהדר, אבל כשבאתי לראות לא מצאתי שום דבר. יכול להיות שזה נגמר, יכול להיות שזה נגמר. פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. תודה רבה לרוחות הצפון, איזה אלופים. חבר'ה, האמת היא, אני פשוט שכחתי ככה מההתרגשות להודות להם לפני, אז בואו נודה לרוחות הצפון, בואו נודה לאופיר בז על התופים, לאדם חלפי שהיה על הקלידים, לגיל מלמוד על הגיטרה בס, ולאייל שביט שהיה גם בשירה וגם בגיטרה. תודה רבה לכם, רוחות הצפון. רוחות הצפון יחזרו אלינו גם בשלב השני, כמובן. ועכשיו רק אני אחדד לכם את מבנה המשחק, לפני שאנחנו הולכים קצת לבשל לכם ולשתות משהו ביחד, אני אחדד לכם את מבנה המשחק כדי שזה יהיה ברור. המשחק הוא בין שני חלקים ונושא פרסים. הפרסים הם יהיו לבילוי קהילתי אחרי שתיגמר הקורונה. החלק הראשון הוא חלק המשימות. בעוד זה כבר הצגנו לכם את המשימות, בסדר? את המשימות שתבצעו עליכם לשלוח ולצלם לנציג הקיבוץ שלכם, יש לכם עד 4. זמן לבצע את כל המשימות ולשלוח אותם אלינו. נציגי הקיבוצים שלכם במקביל לשידור אחר יעבירו לכם את המשימות בערוצים הקהילתיים, אוקיי? במקומי, קהילה, נט, וואטסאפ, אל תהיו מודאגים, הכל יגיע אליכם.
החלק השני, שהוא חלק החידון, כמו שאמרנו, יתחיל בשעה 5 עם צוות השופטים שלנו. בחלק יוצגו 18 שאלות, ויהיה לכם 3 דקות לענות על כל שאלה. גם הפעם את התשובות אתם תשלחו לנציג הקיבוץ שלכם. עכשיו שימו לב, אל תספרו פה לחבר'ה מה המועצה, אבל אני פותח בשעה 5 חידון מחתרתי, מתחת לחידון של המועצה, חידון ספורט. אוקיי? חידון ספורט שבמרכזו האימפריה שלנו, הפועל גליל עליון בכדורסל, ואנחנו רוצים רק לשאול אתכם כבר עכשיו שאלה, שמי שיענה לנו בפייסבוק, שי פה יראה את זה, או אליי, 11 המיתולוגי של גליל עליון, מי זה היה? אוקיי? עד סוף השידור תשובה, מי שזה יזכה בפרס, נחשוב עוד על הפרס שלו, ובלי שאיות מיותרות, אנחנו עוברים להכין לכם קוקטייל בחוץ ומנגל, קצת אוכל, קצת אלכוהול, נתראה ליד המנגל. מה נשמע? איזה כיף. לעמוד פה בחוץ, גריל, ירקות, בשר, וזה בדיוק העניין ביום העצמאות. יום העצמאות זה חג של מי? זה אחרי האלכוג'ל. כן, ברור. חג של הגברים, נכון? אני עושה את המנגל, אני, תביא לי, מכיר את זה? כן, כן, כן. רק שהם לא מביאות, אתה אומר תביא לי. זה לא עובד. גם נכון. אז חג המנגל, חג הגריל, כיף, יום העצמאות, והיום אנחנו ניתן גם איזשהו טאץ' נשי וכיפי של סלטים עם כל מיני ויניגרטים נחמדים ורטבים נחמדים. יהיה לנו כיף. יאללה, יפתח, ואני בינתיים מכין לנו. אתם מכירים את יפתח דאדי? יפתח דאדי זה משהו, חביבי. בוא נגיד שזה יותר טוב ממאיר דאדי. אצל מאיר דאדי רצים, אצל יפתח דאדי אוכלים. שווה, לא? לגמרי. בינתיים שיפתח פה קוצץ לנו מלפפונים ומתחיל להכין דברים, פה יש לנו פה שולחן צבעוני וממש מגניב, אני מכין לכם קוקטייל עם האלכוהול, הים תיכוני, כמו שצריך, אוזו או ערק, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים בעצם אוזו, מעין קוקטייל שאני קורא לו מלאבי אוזו, בסדר? שזה בעצם אוזו, יש בו סירופ שקדים, רוזטה, יש בו מי ורדים, יש פה מיץ לימון, כמובן מלימוני מולכו גנובים. אהלן אחי, מה קורה? גם הבוקר הייתי אצלך בעץ. וג'ינג'ר אייל. אז אנחנו מתחילים קודם כל עם האוזו, ובינתיים שאני מכין, בוא נשמע מה יפתח מכין לנו. אוקיי, אז אנחנו היום נכין קבב של בקר, שתמיד אנחנו אוכלים בקר וקציצות, ועולה לנו, איך אומרים? שיוק, גיוק, איך נקרא? זה נקרא קבב חוזר. זה קבב שאתה אוכל והוא חוזר לבקר אחרי חצי שעה, נכון? בדיוק. קבב חוזר. אז היום אני עושה את הקציצה ככה שזה לא עולה. למה? כי אין בפנים שמן, יש רק את השומן של הבשר, ויש הרבה הסבי טיבול, וללא שום, ששום גם כן אוהב לעלות למעלה. אוקיי. אז היום אנחנו נכין את זה. ונכין טחינה נהדרת, ואני אתן פה איזשהו מתכון אשתי הרשתה לי לתת אותו, כן. של פיתה על האש, לא על הגז, פיתה על האש, עם מסבה טיבול, משהו לפנים. אוקיי, נשמע טוב. אז זה נעשה, בנוסף את זה סלט, היום בבוקר הלכתי, לקטתי טיפה עשבים, חובזה וכובע נזיר וכל מיני עשבים אחרים, ולהם אנחנו נרכיב את הוויניגרט, שוויניגרט זה הרוטב שעוטף בעצם את הסלט. הוויניגרט שלנו היום יהיה ויניגרט חלווה. ואופה, איזה כן. מגניב. אוקיי, בוא נראה את זה. בסדר. אז זהו, אנחנו, הרוב אצלי מוכן, הגריל כבר דלק מהבוקר. אוקיי. ולוויניגרט, אני אתן לכם רגע את הוויניגרט. הוויניגרט שלי, אני הכנתי אותו מבעוד מועד. יש לנו בפנים. חלווה זה טחינה, גולמית וסילן, קצת שמן זית, מלח פלפל, סטו. העניין הוא שהשמן צריך לעטוף ולהיות מספיק בכמות מעבר לחומץ ולשאר התבלינים שיש לנו בפנים. את כל זה אנחנו מערבבים, ואחרי שמערבבים פשוט מאוד שופכים על הסלט, ויש לנו
סלט קיצי. זה נהדר. לך על זה, מעולה. אני רוצה רק להגיד לך, כמובן, יפתח, חשוב שתזכור, שהצופים שלנו רובם קיבוצניקים, כן? חך חדר אוכל, חך של חדר אוכל, בסדר? חך שבעצם הורגל בצעירותו לשנופים. שנופים, רק השבוצניקים יודעים מה זה שנופים, אז לחבר'ה אחרים נסביר. לא מכיר, אני גם לא. שנופים זה כנפי עוף מצופות בפעורי לחם? היה את זה בכל חדר אוכל? היה, אנחנו קראנו לזה מילי. מילי? שבעצם אתה צריך לאכול עם העטיפה, נכון? כי אם אתה מוריד את העטיפה... אתה לא רוצה לאכול. אתה צריך להביא ספר ואז לאכול, נכון, זה הדיל. יפה, מצוין. אנחנו מוכנים פה, אני אסביר מה עשיתי פה בקוקטייל? מצוין. אז בעצם לקחנו אוזו. המתכון אחרי זה נפרסם אותו בדף של המועצה האזורית, בסדר? למי שרוצה. ואחד הפרסים יהיה שאני אבוא אליכם הביתה ויכין לכם את הקוקטייל הזה. רק זה לא יקרה, בסדר? זה פרס שלא יינתן. זה לא יקרה הפרס. אוקיי. אז יש לנו פה אוזו, התחלנו עם אוזו. עברנו ללימונים סחוטים עם מי סוכר, היחסים יהיו לכם בדף פייסבוק של המועצה. מי זהר, מי ורדים. יש לנו פה רוזטה. ולסיום, אפשר לסגור את זה או עם ג'ינג'ר אייל או עם ג'ינג'ר ביר. עכשיו, בזמני קורונה מאוד חשוב להעלות את מינון האלכוהול שאתם שמים בקוקטייל. אם אתם שמים ככה, אז בקורונה ככה. בסדר? איכשהו צריך לעבור את הזמנים האלה. אז אנחנו שמים ג'ינג'ר אייל, בין לבין, פיזרנו, מנטה ונענה, עלי מנטה ועלי נענה. עכשיו שימו לב, איך מערבבים את הדבר היפה הזה? אז בשביל זה יש לנו צ'ופסטיקס. הם משמשים כמעט לכל דבר, נכון? אתם מזמינים סושי, נשאר צ'ופסטיקס, תראו איזה מושלם. אנחנו מערבבים את כל הדבר הזה טוב, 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 טוב. מוסיפים טיפה קרח, והסיפור הזה מוכן. אוקיי? כוסות יפות, סידרנו לכם כוסות שבעצם מתאימות. יפתח, עד לך. שי דידי. תודה רבה. אוקיי? כל משקה שיש בו נאנה או מנטה, אתם צריכים להיזהר ממנו בדייטים, תזכרו את זה, בסדר? כי אם אתה שותה את זה בלי קשית, אז המנטה נכנסת לך פה קצת בשיניים, אתה מחייך, אתה נראה כמו שרק. אוקיי? אז חשוב מאוד להיזהר בדברים האלה. לחיים, בריאות ואהבה, חג שמח, בואו נציג את המנה. אז כבר אני צלחתתי, ואני רוצה להתחבר לנאנה בשיניים, אז אני הכנתי פה שיניים. הבסיס של צ'ימיצ'ורי הוא הרבה פטרוזיליה והרבה שום. אז לא רק שאתה לא יכול לחייך, אתה גם לא יכול להתנשק אחר כך. אוקיי. אז בכלל. אז יש לנו פה צ'ימיצ'ורי שהכנו על בסיס של פלפלים ופטרוזיליה ושום וחומץ ושמן, שמן רגיל, לא שמן זית. חשוב מאוד. שמן זית נותן מרירות. נותן מרירות. אני תמיד על כל שמן זית שאני מוסיף, בוויניגרטים, במרינדות, אני מוסיף תמיד שמן רגיל, שמן קנולה. ויוצא לנו יופי של דבר. כרגע אני צלחתתי פה את המנה, אני לא יודע אם אפשר לראות. כן, רואים אותם? מצוין, okay. יפה מאוד. אז יש לנו פה את הקבב שלנו, ויש לנו את הפיתות הנהדרות של אשתי. איזה כיף. פשוט מאוד לוקחים במג'י מיקס, במעבד מזון, וטוחנים, עשבי טיבול, איזה שאתם רוצים. פה יש במקרה שמיר ואורגנו. ובזיליקום ופטרוזיליה, עם שום, שמן, שמן זית, וקדימה הפועל. חגיגה. כן. חגיגה, איזה כיף. קיבלנו תשובות לגבי מספר 11? מה תשובות? כן? מה יש לנו? מי שאמר ברד ליף לא היה. לא, כנראה שלא. לא היה באולם הרבה שנים. ברד ליף כמובן היה מספר 7. נכון, ברשימת שחקני הכדורסל הגדולים בעולם, אצלנו בני הגליל, 1 ברד ליף, 2 ג'ורדן. כן, לגמרי. 3, נראה, בספק 1 ברד ליף. אוקיי, חבר'ה, לא לשכוח לחזור אלינו.
בשעה 5, רוחות הצפון, הפתעות, יהיה כיף לא נורמלי. אז לכו תשתו משהו, תאכלו משהו, תעשו משימות, תתכוננו לחידון, נתראה בשעה 5. ביי ביי ובתיאבון.